היי, מעניינים לכולכן. היום אנחנו עושות שיעור באנטי-אייג'ינג. כל פעם אני עושה לכם ככה פרק נפרד על איזשהו חומר שבאמת מצעיר אותנו ועוזר לנו ככה באמת לחדש את האור. וכמו שאתם יודעות, ואני תמיד אומרת, אנטי-אייג'ינג זה תהליך ותהליך ארוך ועבודה קשה, אבל בלי עבודה אין תוצאות. אז אם אתם רוצות גם בגיל 50, עוד 3 שנים אני שם, לראות ככה יחסית מטופחת, זוהרת, אור פנים צעיר יותר, אז קדימה לעבודה. היום אנחנו מדברות על פפטידים. שיעור בכימיה. אוקיי, אז פפטידים הם עוד חומר ששמים אותו במוצרי קוסמטיקה, והוא עוזר לאור שלנו לראות יותר צעיר. מה בדיוק הפפטידים עושים? אז ככה, אני אקריא לכם קצת, אוקיי? כי בכל זאת, בואו, אני לא מרצה באקדמיה ואני לא אזכור את זה בעל פה, אבל אנחנו ככה ניגע בנושא הזה. באור שלנו יש אלסטין, חומצה אלורנית, כן, חומצה אלורנית זה משהו שנמצא בתוך האור שלנו, וקולגן. כל אלה מחזיקים בעצם את הלחות בתוך האור, הקולגן הוא אחראי לאלסטיות בתוך האור, וכל אלה בעצם הם מאפשרים את המוצקות של האור, את האלסטיות שלו, את הברק שלו וכולי. עם השנים וההתבגרות אנחנו מייצרים פחות אלסטין, פחות קולגן, יש לנו פחות חומצה אלורנית בתוך התאים של האור, ואז בעצם מתחילים תהליכי ההזדקנות, האור נראה יבש יותר, נוצרים קמטים, הוא נראה נפול יותר וכו'. כשאנחנו עושות אנטי-אייג'ינג, אנחנו מנסות לעורר את אותם חומרים, לעזור להם להיות בכמות יותר גדולה בתוך האור, ובעצם לאפשר לנו את האלסטיות של האור, את הברק שלו, ולהפחית את הקמטוטים. עכשיו, הפפטידים הם אותם חומצות אמינו, שבעצם דואגים לעודד את ייצור הקולגן בגוף וייצור החומצה האלורנית שנמצאת בתוך האור באופן טבעי בגיל צעיר יותר, ומשהו שנקרא פרוטואגליקנים, אני קראתי את זה, פשוט קשה להגיד את המילה הזאת או לזכור אותה לבד, אבל המילה הזאת, הפרוטואגליקנים, הם שומרים על תחולת המים באור, ובעצם הפפטידים הם מעודדים את שלושת הדברים האלה שציינתי להיות מיוצרים בתוך האור, מגדילים אותם, ובכך הם בעצם מאפשרים לנו לראות בסופו של דבר צעירות יותר. עכשיו, הפפטידים שנמצאים בשירות הקוסמטיקה הם פפטידים של חומצות אמינו קצרות, כי אחרת חומצות אמינו גדולות יותר, עם מולקולות גדולות יותר, לא נכנסות, לא עוברות את בעצם את המימברנות של האור. אז הם ייצרו בעצם מולקולות של חלבונים קצרות יותר, והן כן מצליחות להיכנס לתוך האור שלנו. טוב, אחרי השיעור הזה בכימיה וביולוגיה, אם עוד לא נרדמתם, אז אני עוברת לתכלס. מה שאני מורחת על האור שלי בבוקר ובערב, זה פשוט שני מוצרים שהם פפטידים. הם נקראים מטריקסל 3000 ומטריקסל סינט 6. אני אראה לכם את זה בבקבוקים שאני הזמנתי מחול מחברת טיימלס. אתם יכולות לחפש את הסרומים של פפטידים בכל חברה שבא לכם. אתם יכולות פשוט לרשום בגוגל פפטידים בסרום, ולרשום את המילה מטריקסל סינק 6. אני ארשום לכם את כל הדברים האלה גם למטה בתיבת המידע, ומטריקסל 3000, כמו שאתם רואות שרשום על הבקבוקים. הפפטידים האלה באים בתוך תמיסה של מים, הפפטיד עצמו, אלוורה, גליצרין, הלורניק אסיד וכולי. הלורניק אסיד וגליצרין הם בעצם כשהם מיוצרים כסרום שמורחים על הפנים, הם פשוט משמרים את הלחות שלנו, מאפשרים לתא לקבל, לצבור קצת יותר מים בזמן שאנחנו שוטות וכולי, מהלחות שבאוויר, והאור נראה יותר פלמפט, יותר ככה נפוח ועסיסי. אז למעשה לקחו את הפפטידים, הכניסו אותם לתמיסה של גליצרין וחומצה אלורנית וקצת מים, ואת זה אנחנו מורחים אחלה סרום לבוקר, גם נותן לנו לחות וגם נותן לנו את הפפטידים שאנחנו צריכות בשביל, כמו שאמרנו, העידוד של הייצור של הקולגן ושל החומצה הלורנית בתוך הפנים וכו' וכו' וכו'. זה עוד שלב בטיפוח ובאנטי-אייג'ינג מעבר לשימוש ברטינול, שעל זה אני אסתיל לכם
פרק נפרד, ואני אשים לכם ככה לינק של הווידאו הזה, וכמובן הנושא של לחויות, ככה שבאמת, אני קוראת לזה המלחמה בהזדקנות באור, כי יש פה הרבה כלי נשק, וכל אחד מהם הוא חשוב. אולי מלחמה וכלי נשק זה מינוחים שהם קצת יוצרים אי נעימות, אולי אנחנו נמצא לזה שמות אחרים, אתם מוזמנות לכתוב לי בתגובות איך נראה לכם שאני צריכה לקרוא לכל המערך הזה של המוצרים והשלבים והכיווני הלחימה, אין לי מילה אחרת. באנטי אייג'ינג, אבל אני אשמח שתעזרו לי במינוח. בכל מקרה, אתם מבינות אותי, נכון? אז זהו. אז זה היה הפרק הזה על פפטידים, ואני מקווה שהשכלתם, נהנתם. כמובן, לא תשכחו לתת לייק לוידאו הזה. ומי שלא רשומה עדיין לערוץ שלי, אז ברור להירשם, וגם לדף הפייסבוק, ששם אני תמיד שמה לכם דילים סופר מגניבים שבהם אתם יכולים לקנות מוצרים שיכולים לעזור לנו באנטי אייג'ינג, בהנחות, כל פעם שאני מוצאת הנחה מיוחדת, אז אני שולחת לכם לינק, מה ההנחה, מאיפה לקנות, במה מדובר וכולי. אז שם באמת אני נותנת יותר ככה דילים, מבצעים, ופה בערוץ אני נותנת ככה את המידע המורחב יותר. בנות, שיהיה לכם יום מדהים, ולהתראות.